אחד הפיוטים הידועים שאומרים בסוף ליל הסדר, חד גדיה, חד גדיה, דזה בינבה בתרי זוזים. חד גדיה זה גדי, גדי אחד. מה העניין לציין בסוף ליל הסדר שאבא קנה גדי? מה העניין הגדול הזה של קניית הגדי? אלא כמובן שיש בזה רמזים וסודות מאוד גדולים. הגדי זה מרמז, גדי עזים, וגדי זה מרמז על העזות, על העזות שבקדושה. פירוש הדבר שאדם צריך להיות, לקנות מליל הסדר את העזות דקדושה. ומה היא העזות דקדושה? העזות דקדושה זה הגבורות שבתוכנו לעשות רצון הקדוש ברוך הוא. ולפעמים זה בא לידי ביטוי בזה שאנחנו עושים את רצונו, ועיקר עיקר העזות זה שאנחנו לא מתייאשים. כי בעולם הזה היצר הרע מראה לנו הרבה הרבה הצגות וסרטים של למה אנחנו צריכים להתייאש. ככל שאדם מתחזק ולא נופל בדעתו, על ידי זה הוא קונה את הגדיזים. גדיזים זה לקנות את העזות שאנחנו לא נעזוב את הקדוש ברוך הוא ולא ניפול בדעתנו משום מצב בעולם. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.